משה, לפני דקה נקטעה לנו השיחה באמצע על ידי יוני נמרי, אז בוא נזרום מאיפה שעצרנו, על הנער עם הבנג'ו, הקטע שהגעת לתרצה אתר עם השיר. יופי, אז קודם כל יוני נמרי הוא בחור יקר, אני אוהב אותו. כולנו. חברים טובים. וכשצלצלתי, הרמתי טלפון לתרצה אתר, אמרת לה, תרצה לה, תשמעי, יש לי לחן חדש. אני רוצה להגיע אליך הביתה ולהביא לך את הלחן על קסטה. אז היא אמרה לי, משה, אתה לא צריך להגיע אליי הביתה, תמתין שנייה. ואז היא כנראה הלכה להביא את הטייפ שלה, הצמידה אותו לטלפון. טייפ סלילים הישן. כן, הסלילים, בטח. ואז היא אמרה לי, משה, נגן ותשיר בלה-לה-לה את השיר. שרתי את זה ככה זה, הבנתי שהיא מקליטה אותו, קלטתי זה, אחרי בערך איזה שעה, שעה וחצי, משהו כזה, לא יותר, היא מרימה לי טלפון, ונתתי לה את הטלפון, שתרים לי טלפון, תגיד לי אם זה מוכן, שאני אבוא לקחת. אז היא אומרת לי, משה, אתה לא צריך לבוא לקחת, תתחיל לרשום. וככה הרשמתי את המילים של השיר, ועמי שביט היה מבואס, יו, איזה מילים, מוישה וזה, אמרנו, זהו, אני הולך להקליט את זה. ואז התחברתי עם אדי שפירו, בזכרונו לברכה, ובאולפן, אולפני קולינור הישנים ברחוב בר כוכבא בתל אביב, הקלטנו את השיר הזה, הנער עם הבנג'ו, וזה היה שיגעון, הקלטתי גם עוד, הנה, זה השיר, התקליט הראשון שלי, אז איך אומרים, תקליט של שני שירים, הנער עם הבנג'ו, ויחד במקביל, הקלטנו את מילים של אבינועם קורן ולחן איטלקי של חוזה פליסיאנו. חוזה פליסיאנו. קסרה, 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 דלם ימית הקבילו. אוקיי. עשינו מזה, זה קרה, זה קרה. שני השירים האלה המדהימים יצאו, והנער עם הבנג'ו הפך להיות שלגר ענק. פתאום כולם ידעו מי זה משה הלל. פתאום כולם ידעו מי זה משה הלל, כן. עכשיו, אני רוצה להיות הוגן. ישנו בחור צעיר שקראו לו בזמנו יגאל בושארי, ולאחר מכן הוא עשה את זה יגאל בשן, והוא היה מופיע עם שלומית אהרון בצמד גיל הזהב, ואני תמיד הייתי אומר לו, למה אתה לא שר שיר לבד? מה פתאום, היא לא תסכים, היא לא תתן לי, הוא היה עושה קולות כמו ששלום הוצח היה עושה לילנית, ומנגן על הגיטרה. ואז נודע לי שבסוף שכנעתי אותו בברברים, מועדון ברברים, בערב שירי עמים שהיה כל יום שלישי, סידרתי לו שהוא ייתן שיר, שני שירים סולו, כתבתי לו את המילים באנגלית של שיר קאנטרי, ועוד איזה שיר אחד, ודיברתי עם הטכנאי ובעל המועדון זוהר עקיבא שהיה חבר שלי, אמרתי לו עכשיו הם יורדים, יגאל נשאר על הבמה ותכריז עליו מפה מאחורה. ואז הוא נתן ופתאום אנשים פתחו עיניים. אמרתי לו, אתה רואה? אתה רואה? תשיר, אתה יכול לשיר לבד. ונודע לי שהוא גם נתקע לפעמים בתל אביב, כי המונית האחרונה שירות שנוסעת לנחלת, ליד ראשון לציון, יצאה והוא היה נשאר בתל אביב תקוע. ואז הבאתי אותו, גרתי בבר כוכבא, ליד קולינור, הבאתי לו איפה המפתח הסודי שלי, ואמרתי לו, כל פעם שאתה נתקע, אתה רואה שאתה מסתבך, תבוא לפה חופשי, ככה מפתח מהמקום הסודי, כנס פנימה, יש פה פריג'דר, יש פה מקלחת, יש פה זה, יש פה קורסת ספה כזאת שנפתחת למיטה, יש פה סדינים, הכל, תישן פה, אל תלחץ. אני לא זוכר אם הוא ניצל את זה או לא ניצל את זה, אבל זה היה המחווה שלי אליו. ועד שיום אחד הוא פוגש אותי, הוא היה בזה מחזמר, לפני שהוא התגייס ללהקה צבאית, הוא אומר לי, משה, תשמע, עד שאתה לא מוציא שיר, יכולים להגיד, תשמע, היינו בהופעה של משה הלל אחד, אחד, אחד. וזה, והיה נהדר וזה וזה, אבל לא תהיה מודעות לאנשים, אתה צריך משהו שלך. ואז כבר אמרתי לו, שמע, קניתי, לקחתי מחבר וזה וזה, ואני הולך להקליט את השיר הזה. זהו, מה נגיד לך? אוקיי, ובאילו מועדונים הופעת באותה תקופה? מועדונים הופעתי, וואלה, תאמין לי, קודם כל, ארי סל שהלך לעולמו ככה, טוענים כולם, ועליזה זיקרי, זכרונה לברכה, תמיד אמרה לי, אריס לא מת. הוא תחמן, הוא בטח עשה איזה קומבינה, נעלם, והוא לא מת. לא חשוב. אריסל ועליזה זיקרי, הרצתי איתם בכל בתי הקולנוע ברחבי המדינה. היינו פותחים קופות. בכל רחבי המדינה. קיבלתי שפשוף לא נורמלי. לא נורמלי. אוקיי, ואחרי הנער עם הבנג'ו, ספר על השירים הנוספים.
שמע, אחרי הנערי בבנג'ו היה את אהבה באשן של ישראל שלום. יש את הקליפ הזה. אנשים קוראים לזה שיח ורדים. יש קליפ ביוטיוב, שחור לבן, עם ציפי שביט, אתם נשכבים שאתם רואים את היוטיוב, את הקליפ הזה. וגם כן השיר הזה נהיה להיט, גם כן אדי שפירו בזכרון רווחה כתב את העיבוד, וזה נסק. אחרי זה, אני מקבל טלפון באילת, הופעתי במועדון, הופעתי באיזה מועדון הלילה, בקליף, בנובמבר, במועדון התיאטרון חיפה, הבורג' בצומת צ'ק פוסט, חומות אקו, הסלע האדום באילת, היה עוד מועדון אחד באילת, חצות וחצי, קיצור, רצתי בכל הארץ. למה? בן אדם לא כבד, יש לו גיטרה, וזה, ככה הוא מלווה את עצמו. לא לעקב, לא עניינים, לא מסורבל. וזה היה שוס, הוא פתאום מרים לטלפון, אומר לי, משה, אני רוצה שתבוא להופיע בפסטיבל המזרחי. וטיזיה וזה וזה, יוסף בן ישראל, היקר. אז אני אומר לו, בוא, אני לא יכול, אני מופיע באילת. הוא אומר לי, אני יודע, בדקתי עליך, ואיך הגעתי אליך? אני יודע שאתה מופיע באילת, במועדון הסלע האדום, לפני שהיה מלון. אומר לו, אבל אני לא יכול, צריך לדבר עם בעל הבית, זה לא הולך ככה. טוב, מדבר עם זה, שכנעתי את פאפו, פאפו שדו, פאפו הגדול, אנו חברים טובים בזמנו, אומר לי, מוישה, בשבילך, מתי אתה חוזר? אמר לו, תוך שבוע עד 10 ימים. זה גם ייתן קרדיט למועדון, יהיה טלוויזיה וזה, ופה ושם. אז גם ככה היינו עושים כמעט כל ערב שתי תוכניות במועדון, כי היו גם הרבה תיירים, אז אמרתי לו, נפוצץ עוד יותר את המועדון. והוא אומר לי, יאללה, סע. ואז עליתי מאלעת, ובאתי לבית המורה, עם בן ישראל נפגשתי איתו, והוא אומר לי, שמע, פלייבק מוכן, הכל מוכן, הכל מוכן, רק תעלה בשירה. קח את המילים, תעלה בשירה. ואני אומר לו, תגיד לי, מתי הפסטיבל? אז הוא אומר לי, עוד שבוע. אמר לו, מה זה? מתי? אומר לי, עוד שבוע. אמר לו, מה עוד שבוע? צריך ללמוד את המילים. שלא יהיה לי פספוס. עוד שבוע פסטיבל, הכל מוכן. מה אני אעשה? הקלטתי את השיר, בסולם שכבר היה במקום הזה, והתחלתי לשנן את המילים, בפסטיבל כתבתי על כף יד שמאל, את השורה הראשונה של הבית הראשון, את השורה הראשונה של הבית השני, ואת השורה הראשונה של הבית השלישי, כדי שלא יבלבל בבתים. שמע, אני אף פעם לא הייתי בטלוויזיה, זה פעם ראשונה, וזה היה שוס, לקחתי מקום שלישי. יעקב התמים, יש לנו. יעקב התמים, אל תירא ישראל, אל תירא. יש גם גרסה של יגאל בשן לשיר הזה. אני שמעתי. אז תספר לי את העניין. אני לא יודע אם כדאי להעלות את זה, מה אני אגיד לך? אוקיי, אז אחרי... באיזושהי סיבה הוא נפסל לבצע את השיר, ואז קראו לי. אוקיי, אז אחרי ההצלחה של יעקב התמים... בא גם הפסטיבל אחריו. זה נהיה עינון של קבוצות כדורגל, בצבא שהייתי מופיע לחיילים, לשכת האומנים הייתה, היה פעם משרד כזה, בטח היה שנקרא לשכת האומנים, שהאומנים היו מופיעים לחיילים, לצבא, במחירים פחותים ממחירי השוק. וזה היה משהו לא נורמלי, ואחרי זה, עוד פסטיבל. שאמר לי, אני רוצה שתשתתף בפסטיבל הבא, גם כן. אמרת לו, מה, ברצינות? וזה, וזה, אומר, כן, אמרת לו, שיר של מי? אומר לי, של אילן גולדירש, אז הכרתי אותו פעם ראשונה, ויוסי חור עם הפרברים, לא הבל היופי, לא שקר אחן. אמרתי, רוצה לשמוע, שמעתי את השיר, אמרת לו, מתאים לי, למה יש לו גיוון, גוון וסינון קצת ספרדי לשיר הזה. ואני מאוד אוהב שירה ספרדית. ואמרתי, יאו הלדי, אני מוכן, על הכיפה. ואז הייתי במתי אומנים, ושכנעתי את המארגנית שלי שזה בסדר שאני הופיע בפסטיבל. ואז הופעתי בפסטיבל, וזכיתי מקום שני, זה היה שיר עם שוס לא נורמלי, מקום שני. עכשיו למה מקום שני? מה שאתם רואים כאן? זה מגן של העיתון, של תקליט הזהב, למשה הלל שהגיע למקום ראשון, ולא הבל היופי לא שקר אחר. והשיר הזה היה שוס, ו... מה אני אגיד לך? נורא הייתי מבסוט. ופתאום עוד חשיפה. לעיתונים. עיתונים, ולעיתון הייתי כוחה בלעיתון. ופוסטרים, ותמונות, ותמונה שלי עם המילים של השיר שנמצא במצעד הפזמונים הזה, או במצעד הפזמונים ההוא.
איך אומרים, תמונות אמצע כאלה? כן, פלקטים, מה שאתה רוצה, הכל. והיה על הכיפק, ואחר כך הקלטתי את השיר מתדור, שהיה להיט חזק אמין, השיר המתדור.